הבטחתי לענת בקונטרול שאני אספר איך הייתי חצי מרוקאי לחמש שנים. נגיד שהזמנת אותי תמר לדבר בהפגנה ושמחתי להגיע והאנרגיות היו מטורפות, באמת היה תענוג להעביר את המסר הכל כך נוקב הזה. אז מה לכהן בבית הקברות ומה לאשכנזי שקוף בהפגנה של מרוקאים? התשובה היא קודם כל שהסיפור לא באמת הדתי, בסוף הסיפור הוא שמסתתר מאחורי הייצוג, הרי בואי, אם כל השופטים היו, אני יודע מה, אשכנזים, מאותו מחוז ספציפי בריגה, אבל בית המשפט שלנו היה יודע לעשות צדק ולשפוט לפי החוק הדמוקרטי שמתקבל בכנסת, אז השאלה אם יש או אין מרוקאים לא הייתה חשובה בכלל, אולי זה היה קצת לא נעים, אבל זה היה בעל חשיבות משנית. העובדה שבית המשפט פסח על העדות הללו והגיע למסקנה שאנשים שהם משפטנים חשובים מאוד, אפילו היו משפטנים בכירים במרוקו, ואז עלו לישראל לא מספיק טובים כדי לכהן בבית המשפט, היא הסיבה שבגללה הפגינו. הסיפור האישי שלי הולך בערך ככה, תשמעי תמר, את אוהבי את זה. לפני כמה שנים, אמא שלי ואח שלי נסעו לטיול שורשים בטרנסילבניה, שזה אזור שלפעמים הוא בהונגריה, לפעמים ברומניה, תלוי לאיזה כיוון נושבת הרוח באותו עשור, והלכו לחפש את השורשים של המשפחה, והם גילו משהו נורא מעניין. הם הגיעו לבית הקברות בעיירה, וראו שכל השמות, בדיוק, תמר, מה שאת מצפה מעיירה כזאת, שמות כמו קרקובסקי, שמות כמו יעקובוביץ'. עכשיו, שם הנאורים של אמא שלי הוא יעקב, לא יעקובוביץ', ושם הנאורים של סבתא הוא שמעון, לא בן סימון או שמעונוביץ' או משהו כזה. וזה היה נורא מוזר, כי זה לא הסתדר עם שמות המשפחה שראו שם בבית העלמין. אז אמא שלי ואח שלי הלכו לארכיון הקהילה ופגשו שם איזה זקן יהודי חביב, שסיפר להם את הסיפור הבא. הוא אמר, תראו, לפני הרבה שנים היה רבי מסעוד, שהיגר מסוריה למרוקו על גבי מחצלת, ולכן קוראים לו אבו חצירה. החציר הזה מחצלת, אבו חציר הבא למחצלת, זה רבי מסעוד, והוא הגיע למרוקו, ושם היו לו שני בנים. האחד קראו לו רבי יעקב, ייסד ישיבה חשובה, ישיבת אביר יעקב, והשני קראו לו רבי שמעון, ורבי שמעון אפס היה קצת פחות גדול בתורה, הוא הלך להיות השדר, השנורר, נסע בכל אירופה להביא כסף לישיבה של האח שלו, והוא הגיע באיזשהו שלב לטרנסילבניה, פגש שם בחורה יהודיה נחמדה, התחתן איתה, ואתם הצאצאים שלו. ואמא שלי ואח שלי חוזרים לארץ עם הסיפור המדהים הזה, ואני אומר, אני לא סתם מרוקאי, דם כחול, אבו חצירה, קרוב משפחה של הבבא סאלי. ככה אני מסתובב לי בעולם והכל. אחרי כמה שנים אני עובד ברבנות הראשית, אני נכנס לחדר של הרב עמר, שהיה אז הרב הראשי, ואני רואה במבואה על השולחן בחוץ, 9 כרכים של אנציקלופדיה, תולדות משפחת אבו חצירה. שואלת המזכירה, מה הסיפור? היא אומרת, כן, מי שחיבר את האנציקלופדיה נמצא עכשיו לבקש הסכמה מהרב. חיכיתי כמה דקות, יוצא האדם הזה מהרבנים של הישיבה בנתיבות, אני מספר לו את הסיפור שסיפרתי עכשיו, הוא אומר לי, תשמע, זיו, זה סיפור מעניין מאוד, תקשר אליי עוד שבוע, אני אחזור אליך עם עוד מידע. עובר שבוע, אני מתקשר אליו, הוא אומר לי, תשמע, זה סיפור מעניין מאוד, לא היה ולא נברא. באמת, רבי שמעון הגיע לטרנסילבניה ופגש הבחורה יהודיה נחמדה, אבל הוא חזר איתה למרוקו. וככה עברו 5 שנים שבהן הייתי מרוקאי והיום אני כבר לא. זה הקשר שלי לעדה המרוקאית.